אוקיי, לפני שאנחנו עובדים על המשטח העליון, אז להעביר את היד ולוודא שלא נשארו לנו גושים מהדבק. אנחנו רוצים שהוא יהיה חלק, אם המשטח שלנו לא ממש חלק, אז צריך לשייף אותו בעדינות. אם יש לכם נייר ליטוש עדין, צריך להשתמש בנייר ליטוש עדין. אל תתנו לכתמים לבלבל אתכם, כי לפעמים אנחנו לא מבחינים בדברים בולטים בגלל הכתמים, אנחנו מניחים שאם זה רטוב אז זה שטוח. אז להגיע למצב שזה הכי חלק שאתם יכולים. ואז אנחנו הולכים למדוד לעצמנו את הנייר. אז אני רוצה נייר שיגיע מתחת לקסם, מפה, עד הצד השני מתחת לקסם. אתם יכולים לסמן כמוני, אבל אם אתם מתקשים לסמן כמוני, אתם רואים, אני פשוט עושה כפל עם האצבע בחלק התחתון, ואני יודעת שזה הרוחב שלי. ועל הכסף הולך להיות הרוחב שלי. אז אותו דבר אני אעשה גם בצד השני. אני אבדוק את השמיטה הנוספת. אני לא רוצה שיהיה לי עוד עקבים, לא חסר, אבל גם לא עוד עקבים. ואחרי שאני מכינה את זה, תוך נייר היא באמצעות סרגל. אנחנו מקבלים נייר שהוא קרוע ולא גזור, אבל זה יחסית מדויק. כל דרך אחרת יתקל לנו או קו ישר מדי, או לא מספיק מדויק. רואים את מה שאני עושה עכשיו? אוקיי. אז עכשיו אני פשוט מסמנת לעצמי את המסגרת, כדי שבעוד רגע אני פשוט מניחה את זה במקום כזה, בצד הזה, ואז אני בודקת לעצמי את המיקומים כאן עד למטה. רצוני? אני אעשה לך רואה. אוקיי, המסגרת הזאת נותנת לנו אינדיקציה בלבד, ולא לשכוח שיש לנו כאן עגול. אז באזור העגול אנחנו צריכים לטפל טיפול שהוא אחר. אז קודם כל את האזורים העגולים אפשר מראש לקרוע כזה. אנחנו צריכים כאן פחות עודף, כי באזור העגול יהיה לנו כפלולים וכמטוטים. ואנחנו ניגשים למריחה של הדבק. עכשיו, הסיכוי שלנו להצליח להדביק את כל זה בבת אחת הוא לא מאוד גדול, אבל זה גבולי. אז אפשר לנסות. אז בתור הכנה מוקדמת עשיתי שיניים בכל הפינות, כי הפינות הן המקומות שהן הכי קשים להדבקה. אני אמרח את הדבק, הדבק הוא תערובת של דבק טפטים ודבק פלסטיק הרגיל, בערך 60-40 עד 80-20, כל אחד לפי הטעם שלו. אני מורחת עם ספוג, עם הספוג זה נמרח יותר מהר, וגם החום של הידיים שלנו עוזר לזה להתייבש. אז אם אתם רוצים לעשות את זה בבת אחת, אז לשים כמות קצת יותר גדולה. ומהר. ואני משתמשת בקמטים שעשיתי בכפלים האלה בשביל למקם את זה לאורך הצלעות עד כמה שאפשר מדויק. משתדל, אתם רואים, זה נצמד די מהר. זהו, ועכשיו דבק מלמעלה, ואני שמה שוב פעם דבק מלמטה, פשוט בגלל שאני יודעת
שהקרטון האפור כבר בתוך ה-30 שניות האלה שתה את כל הדבק, דבק מלמטה, ואפילו נשים עוד פעם דבק על הנייר החום מהצד הזה. זה בוודאות לא יזיק, ואז אני מניחה את זה למקום. אני מורחת מבפנים החוצה, אני אעשה את אותה פעולה במהירות בצד השני. דבק על הקרטון, יותר ממה שאנחנו שמים בדרך כלל, כי כמו שאתם רואים זה מיד נספג בתוך הקרטון, ושוב פעם טוב. ועכשיו מהאמצע לצדדים. אני מספוג ואחר כך עם הידיים. ואני מטפלת עכשיו רק בחלק העליון, אני מתעסקת עכשיו רק עם המשטח העליון, ו... זה. מהאמצע, כלפי חוץ, מתזיזים. התנועה הזאת היא בדרך כלל משחררת את העודפים של הדבק, במקרה שלנו היא בעיקר משחררת העודפים של האוויר, העודפים של הדבק. מספגים על תוך הקרטון האפור במהירות. זהו, אם אנחנו רוצים עכשיו, זה מאוד חשוב לנו שהחלק העליון יעשה הכי טוב שאפשר. לא אצלכם פעם ראשונה תרימו, אבל מיד, כי זה מהר מאוד נדבק. ותחזרו על הפעולות. דבר שיכול לעזור לכם זה מגף קטן של מקלחת. לא תדעי את זה. או עם הסרגל, מאוד מאוד בעדינות, אם לא נעשה את זה בעדינות, זה יקרה את הנייר. ואחרי שגמרנו לטפל בחלק העליון של המשטח, רק אז אנחנו ניגשים לשוליים. את הפינות, להמשיך את הקיר עד הקצה, נשים לב, אפשר לטפל לפינות קודם, נשים לב שלא מצרים לנו קמטים או כפלים. נדביק אותם הכי מדויק שאפשר, וכל מה שלא מסתדר להמשיך לטפל בזה. הפינות שלנו הן באמת הנקודה המאתגרת כאן. אחרי כל העבודה הגדולה שעשינו קודם, אנחנו לא היינו רוצים שעכשיו נעשה פעולה שתקלקל את הגימור היפה שלנו מקודם. אתם רואים, למטה כבר יפה מאוד, אז אנחנו לא רוצים שמה שאנחנו עושים עכשיו לא צריך את כל העודף הגדול הזה, אפשר עודף קטן. זהו, ואחרי שעשינו את הפינות, נשאר לנו לעשות את הצלע. פשוט למרוח דבק מעל ומתחת. נשים לב טוב טוב לפינה, אנחנו בפינה. לעשות כפל על הפינה. נשים לב שאנחנו לא נשארים עם בועות אוויר על הפינה. להחזיק שתי אצבעות כזה. להצמיד טוב טוב את הפינה, ורק אז